אתה עדיין רגוע ושקט, גם רגע לפני הגמר? כן. רוז, האמת שתגיעי לגמר? Until now, I can't believe that I'm here on the final. I'm shocked. זה הרגע שציפתו אתכם כלהקה, האמנתם? לא, בגלל הגענו כל כך רחוק עד לפה, אנחנו לא רוצים להתפרק. לא האמנתי שנגיע ככה לגמר באיזה שלב חשבת שתיפלי? בשלב הראשון. איך אז מתכוננים לגמר? מתאמנים הרבה חזרות, מתאמנים עליהם, על המילים. זוכרת כבר את כל המילים? לא. I'm doing my own rehearsal in the house. Sometimes I'm taking my shower, I'm singing. ממש משקיע פה בחזרות. בטח, חייב להשקיע, קודם כל לא לבייש את הבמה. אנחנו עובדים קשה, תראי את העיניים שלו. אני שמח שהעיניים שלו ככה וזה לא מעייפות, אלא מהעבודה קשה. האמת שאנחנו עכשיו עסוקים יותר מדי בלעבוד וחזרות והכל, אין לנו יותר מדי זמן לחשוב ולהילחץ והדברים האלה והריקוד. רוז, ארגנת איזה קמפיין להצבעות שיסמסו לך מלא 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 בגמר? My friends are doing this for me. יש לי את המשפחה שלי, שהם באמת מפרגנים והם עובדים על זה. תולים שלטים וכאלה? כן. אבא שלי שם על הרכב שלו, יש לו רכב ענק, והוא שם תמונות שלנו. חלקים, כאילו, תצביעו לפיוז'ן בדואר של האנשים, אני כאילו... פליירים? כן, פליירים. בלונים, שלטים, מה שאתם רוצים. אבא שלי כבר פתח בסטה נראה לי עם כל הדברים האלה. זה אבא שלך אחראי לכל זה? כבר על הזמן, כן. רוז, אם את לא תיקחי את זה ותנצחי, מי לדעתך ינצח? For me, maybe it's Ori because he's young and he can write music. אתה יודע שרוז אמרה עליך. רוז נסיכה, כפרה. איזה כיף זה לשמוע את זה. סליחה, רוז תזכה. ממי את הכי מפחדת? שיקח לך את זה ככה בין האצבעות. אורי נראה לי? אורי שכיב. עדן בן זקן לפי דעתי. אורי שכיב. אורי שכיב. פיוז'ן. אתה רואה?